היי לכולם, לי קוראים אלון אלוש, אני נמצא פה עם צביקה פוגל והיום אנחנו הולכים קצת לדבר על חדשנות, על עסקים, על כל מיני פיטפולס אומרים באנגלית, מקומות שצריך להתחמק מהם ושווה לכם להזין לשיחה הזאת כי אנחנו הולכים ממש לתת לכם הרבה טיפים על עסקים ועל איך לעשות את זה כמו שצריך, אז הנה מתחילים. אתם שואלים שאלות ואני עונה לכם. אני איתך. אוקיי. מה אתה ממליץ לי? אוקיי. אבא שלי תמיד אמר לי, תהיה נבון ואל תהיה חכם. נבון זה אדם שלומד מטעות של אחרים, חכם זה אדם שלומד מטעות של עצמו. עצה ראשונה שלי אליך, תלמד מטעות של אחרים. למה לך לקבל את המכות בעצמך אם מישהו כבר קיבל את המכות ולמד מהם והשתפר? אוקיי. אז זה שאנחנו יושבים פה ומדברים על זה, זה מעולה, כי אני אשמח לשתף מהניסיון שהיה לי. אוקיי. עם העליות והירידות, והיו המון המון ירידות והיו המון המון קשיים שאני קורא להם אתגרים. הרצון שלך להצליח הוא היה כל כך, עדיין לפי דעתי, עדיין רעב כל כך להצלחה ולעזור לאנשים, שזה כבר קרסם אותך מבפנים וגרם לך, אתה יודע, זה כמו שיש לך פצע ואתה יודע שאסור לך לגרד ואתה מגרד אותו, אז כאילו חפרת עד הבשר, אז כן. תן קצת אינפוט לאנשים בבית מהחוכמה שאתה כאילו כבר תפסת. אז כשהייתי בצבא, יש דבר אחד שאני מושך איתי עד היום, משהו אחד מהעבר שלי שעד היום אני אוכל עליו כפה. אני אומר, איך לא נתתי קצת יותר, איך לא נתתי עוד טיפה פוש, וזה הצבא. אני הייתי בגולני, הייתי בגדודים, ואני בלי, אתה יודע, אין לחתום מעיד על עשתו, ואני לא רוצה להחמיא לעצמי פה, אבל אני הרגשתי שאני שווה יותר. וכל אחד והכבוד שלו, וגולני זה אחלה מקום. אבל אני הרגשתי שאני יכול לתרום יותר בסיירות. אוקיי. רציתי להגיע לאגוז, רציתי להגיע לסיירת מטכ"ל, רציתי להיות בשייטת, רציתי להיות במשהו שהוא יוצא דופן, איזושהי יחידת עילית. זה היה החלום שלי. וכשאני הגעתי לגולני, אמרו לי, צריך אותך בגולני בגדודים, צריך כרגע חובש, אתה חובש קרבי, אתה בגדודים. זהו. ובפנים ידעת שכאילו משהו בך באמת תכלס יותר מזה, כאילו אתה... נכון. רציתי לתת יותר. הרגשתי לא מנוצל, לא מסופק. וכשסיימתי 3 שנים בגולני, אני אכלתי על זה ככה. איך לא נלחמתי, איך לא ברחתי מהצבא וישנתי בדשא מול הבית של מפקד אגוז ושם אוהל ואומר, אני לא זז מפה. אני שובט עד שאני לא מקבל. בדיוק. אני אלך לכלא. כאילו לא נלחמת על מה שהיית צריך באמת להילחם עליו. לא הלכתי עם זה עד הסוף. ועד היום אני אוכל את עצמי עם זה. עד היום, באמת. אני 35, עד היום אני אוכל את עצמי איך לא נלחמתי. ככה זה אנשים שהם שואפים להגיע לדברים גבוהים בכם. הם לוקחים מאוד קשה את ה... ולא נלחמתי. לא נלחמתי מספיק. הלכתי לשלישות, ביקשתי שיעבירו אותי, אמרו לי אי אפשר, ופה קיבלתי את זה כזהו. המפקד אמר לי שאתה לא יכול, אתה לא יכול. איך לא עשיתי עם זה משהו? וכשפתחתי את העסק, היו קשיים. אבל מה שכל הזמן עבר לי בראש, המנטרה שהייתה לי בראש, זה שאני חייב להילחם עד טיפת הדם האחרונה, ואל תעשה את הטעות הזאת שעשית בצבא, שלא נלחמת מספיק. אוקיי. אז במקרה הזה של העסק, אני אמרתי לעצמי, הווינרים זה אלה שנלחמים בקשיים, כשקשה, מה לעשות? קשה, יש אתגרים. 99% מהאנשים יגידו, אוי אוי, קשה לי, לא נוח לי. תשמע, 99% מהחיים שלנו, אנחנו מגדירים אותם משהו במסגרות, ומי שעצמאי בדרך כלל הוא מישהו שדווקא לא מסתדר עם מסגרות. נכון. כאילו, ובגלל זה גם לא הרגשת בנוח עם התפקיד שלך, כי ידעת שאתה יכול לתת יותר מעצמך. עכשיו, גם אני כזה, דרך אגב. אני העיפו אותי מהתיכון, ואז הלכתי לעשות באקסטרני, וסיימתי בהצטיינות. כי פתאום אין את החוקים המטומטמים האלה שמנסים להכיל עליך בתור ילד, בתיכון. נכון. ובכל מסגרת שהייתה לי לא התאמתי, אבל כל פעם שפתחתי עסק, הצלחתי לשגשג, כי יש משהו בלהיות מחוץ לגריד, off the grid, שזה כאילו, אתה גם, אתה טסת לקנדה, וניסית שם, כמה עסקים היה לך בקנדה ניסית לעשות שם? היה לך את הדוכן? היה לי עסק בארצות הברית. אחרי הצבא שפתחתי את העסק, אמרתי לעצמי, אני לא חוזר לטעות הזאת שלי. ועכשיו עם הסטארט-אפ, גם כשראיתי שהסטארט-אפ דועך,
תספר להם קצת על הסטארט-אפ שלך, תספר להם קצת על הדברים האלה. תן לאנשים קצת להבין מה עברת. פתחת עסק ומה היה? פתחתי סטארט-אפ, לסטארט-אפ קראו פרנק. אנחנו התחלנו את הדרך שלנו כאפליקציה. אפליקציה שמאפשרת לכם להבין טוב יותר איך אתם נתפסים בעיני העולם. כלומר, תוכל להבין די טוב מה אנשים סביבך חושבים עליך, אבל רק בצורה בונה. כלומר, מי שלא יודע, באנגלית פרנק זה בעצם אמת. אז בדיוק, זה להיות כנה. והרעיון היה לקבל, להשתמש בחוכמת ההמונים שיש סביבך כדי להפוך לאדם טוב יותר. היית יכול לשאול איזה שאלה שאתה רוצה על עצמך. האם אני נחמד, האם אני חכם, איך אני יכול להשתפר, מה כדאי לי ללבוש, זה או זה. לשלוח את זה למשפחה, לחברים, לאנשים שאתה מעריך, והתשובות חוזרות בצורה אנונימית ומנותחת. היית מקבל גרפים, היית יכול להבין מה אנשים סביבך חושבים, אבל לא היית יודע מי אמר מה. וככה מס אנשים מרגישו מאוד חופשי לשתף ולחשוף מה שהם באמת חושבים. כן. ואתה היית יכול לקבל תמונה מאוד יפה. פתחת את החברה, רוץ איתי קצת חצי שנה, שנה קדימה. החברה התחילה להיות רווחית? בסוג הזה של החברות יש תקופה מאוד מאוד ארוכה של פיתוח. למעשה פתחנו את החברה, אנחנו לא מכולת. במכולת אתה פותח ביום א', אנשים לוקחים מוצר מאז, הולכים לקופה ומשלמים. נכון. חברות סטארט-אפ, רוב חברות הסטארט-אפ, זה לא הסיטואציה. יש תהליך ארוך מאוד של גיוס עובדים, של בניית פלטפורמות, בניית האפליקציה במקרה שלנו, פיתוח, R&D. כן. יש המון... תהליכים ארוכים מאוד. כמה זמן לקח לך מהרגע שהכנסת את הלקוח הראשון, מהרגע שפתחת? בעצם כמה זמן? פתחת את העסק, כמה זמן שהגיע לקוח ראשון? 3.5 שנים. אתם מבינים? כל מי שיושב עכשיו בבית וחושב לעצמו להרים עסק ולהתחיל לגלגל כסף על ההתחלה, כמו שהוא אמר, מכולת וקיוסק, זה לא משהו שבאמת קיים. צריך להבין שזה תהליך שנבנה ויש המון דברים שמסביב לעסק, שזה גם פיתוח של המוצר, גם הרעיון, גם החשיפה, גם השיווק, שזה החלק בין החשובים שיש, לא פחות מהמוצר, שכנוע. איך הרגשת שהבאת את הלקוח הראשון? אצלנו זה המשתמשים. אז באפליקציה מה שאתה רוצה לעשות זה להביא כמה שיותר משתמשים. בתחום שבו אנחנו היינו, שזה היה סוג של מערכת חברתית, פחות ממיליון משתמשים זה בכלל לא מעניין. זה המספר הראשוני שצריך כאילו להוכיח. זה בייסיקס, זה כאילו מיליוני, זה כזה, אוקיי, אתה טירון. זה הסדר גודל. היום, כדי להביא מיליון משתמשים לאפליקציה, אתה צריך בערך לשלם $2 למשתמש. זה עלויות. כלומר, אתה צריך להשקיע $2 מיליון בשיווק. זאת אומרת... לפני זה אין על מה לדבר. היום אתה צריך מינימום של איזה 10 מיליון שקל, רק כדי להביא את הטראפיק שיתחילו להניע את הדבר הזה למשהו שאפשר יהיה להתחיל לעשות ממנו כסף. כן, הייתי אומר, אל תכנסו לעולם האפליקציות בכלל. עד כדי כך. בועת האפליקציות... התנפצה? מה זה התנפצה? כי הג'יינטס הגדולים ביותר בעצם כבר הכילו את כל הבועה הזאת. כן. מחכים לדבר הבא. עכשיו עצמך. האדם הממוצע משתמש ב7 אפליקציות ביום. גג. אני מזים פה, גג. הייתי אומר אפילו תכלס, 4. אימייל, פייסבוק, אינסטגרם, סנאפצ'אט, לא. מובט אולי קצת, פנגו. כן. עכשיו, כמה מתוכם זה מערכות חברתיות? וכמה מה שנקרא יוטיליטיז? יוטיליטיז זה השימושים. כן, מחשבון, יומן. כן, יומן, פנגו. מערכת שתיקח אותך עם האוטובוס למקום הרלוונטי. רשימת אנשי קשר. כל היוטיליטיז, כל השימושים האלה, זה דבר אחד. כן. כמה מערכות חברתיות יש לך בפלאפון? 2. אינסטגרם, פייסבוק, ווואטסאפ זה לא, האמת. ווואטסאפ זה כלי תקשורת. כן. 2 מערכות. כן. כלומר, כל מערכת חברתית אחרת, הסיכוי שלה להיכנס לפלאפון שלך, אפשר לומר שהוא אפס. הוא כמעט אפסי. הוא אפס. אצל הילדים לדוגמה, אבל יש לך את המיוזיקלי, אבל בסדר, אז הם כבר דור חדש, זה... תחשוב איזה בית קברות עצום של אפליקציות, אני מדבר פה על מיליוני אפליקציות שיש בחנות, וזה בית קברות, זה גרייביארד של אפליקציות, והסיכוי שלך להיות המיוזיקלי הוא אפס. כן. מתמטית אפס. אז אתה פיתחת את האפליקציה הזאת, התחלת להביא לשם יוזרים? התחלתי להביא יוזרים. הכסף נכנס מאנג'לים? מההשקעות? קיבלנו השקעות מהציבור, ממשפחה וחברים, ממשקיעים מקצועיים. באיזשהו היית שלב... היית גרידי? ממש לא. לקחתי אומרת... עצמי עם הספוט רעב.
תשמע, אני בן אדם עם תואר שני מאוניברסיטה העברית, אני יכול להרוויח אחלה משכורת. כן. אני לקחתי לעצמי משכורת שעובד בבורגר אנד שנורגר. הבן אדם גם בסופו של דבר אמר, אני אהיה עוד יותר סקפן ואני אסבול עוד יותר למען העסק שלי, שזה הדבר הנכון לעשות, דרך אגב, כאילו. אוקיי, אז היה סבבים, התחלת להביא עוד ועוד ועוד בגיוסים של כסף. מה היה השווי של החברה בשלב הכי טוב שלה? 2 מיליון דולר. 2 מיליון דולר. ומה קרה בנקודת מפנה שדברים התחילו לא ללכת חלק מבחינתך? מה שקרה זה שהכסף נגמר באיזשהו שלב. עלויות פיתוח הן עצומות. אני שילמתי משכורות 200 אלף שקל בחודש. 200 אלף שקל כל חודש. לילד בן כמה? הייתי בן 33 נגיד. מטורף. 32. עכשיו לך תביא את הכסף הזה. לך תביא 200 אלף שקל בחודש על אפליקציה. אתה מתחיל את הראשון בחודש שלך ואתה אומר טוב, אני צריך... מינוס 200 אלף. במינימום, משרדים, עניינים ו... 200 אלף. אתה קם בבוקר 200 אלף שקל, תביא 200 אלף. וואו. עברה שנה זה מיליון. כן. איזה שנה? סליחה, עברו 5 חודשים זה מיליון. 5 חודשים זה מיליון. אוקיי, אז... עכשיו מה שקורה זה באיזשהו שלב, ההשקעות שקיבלת נגמרות, הכסף נגמר. ויותר מזה, אתה מתחיל להיכנס לאזור ה-red zone. והמשקיעים רוצים לראות תוצאות גם. כן. זאת אומרת ש... אנחנו לא מזרימים עוד כסף, תביא תוצאות. תביא משתמשים. ואתה פתאום מתחיל להבין שכדי להביא משתמשים, אתה צריך עוד הרבה כסף. אבל אין. כן. ואז מתחיל הבלגן. אתה מתחיל לקחת הלוואות. תעצור. מה היית משנה מהנקודה שלפני שלך אתה לקחת הלוואות, מה היית משנה במבנה הארגוני שלך ובהחלטות שעשית כדי להתנהל יותר טוב? ההחלטה הכי גרועה שעשיתי, ושוב, זה היה ממקום של אני נלחם עם זה כל הדרך, אני הולך עד הסוף, זה לתת ערבות אישית על הכסף. אל תעשו את זה גם אם העולם יתהפך. כשאני הלכתי לבנק, אמרתי לבנק, אני צריך 1 מיליון שקל, אני צריך שלם משכורות, תביאו לי 1 מיליון שקל. אמרו לנו לא, אמרו לי לא. אמרתי איך אני יכול לקבל, אמרו לי תקשיב, אתה רוצה 1 מיליון שקל? תחתום ערבות אישית. וואו. משהו לא ילך עם העסק שלך, אנחנו באים אליך. זה קנייה דירה. אפילו... כן. כן. 1 מיליון שקל. סכום ש... בתור שכיר ייקח לך המון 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 שנים להרוויח. המון. אבל לי, אני דבר היחיד שראיתי בעיניים שלי זה את הצלחת העסק. ואני זכרתי מה לי עם גולני. ואני אמרתי, הטיפת הדם האחרונה שלי, אני נלחם על זה. הייתה תוכנית עסקית? כן, בטח. התוכנית עסקית, אבל מה שקורה היום עם תוכניות עסקיות זה שאתה בונה תוכנית עסקית בחודשים הראשונים של העסק ואחרי זה העסק מתפתח לכיוונים והתוכניות שהיו לך משתנות. זאת אומרת שלא משנה כמה בעצם תבנה את מה שאתה צריך לבנות, shit happens, כאילו כל הזמן. The shit will hit the fan. כן. זה יגיע לשם ואתה תהיה בבעיות. אבל איך אתה מתמודד עם זה שזה מגיע בעצם, זה העניין. אז אני לקחתי סיכונים אישיים, וזה טעות שאני בחיים לא אחזור עליה, זה השיעור הכי גדול שקיבלתי. לא לשים ערבויות אישיות על שקל אחד. ודבר שני, כאילו צריך לבוא עם איזה הון מהבית, אבל שחסכת אותו, לא ב... חסכת, תשקיע את הזמן שלך, הרווחת, אבל תיתן ממה שיש ולא ממה שאין. אם יש לך את הכסף, אם חסכת איכשהו את הכסף הזה מראש, ויש לך אותו ויש לך מאיפה להביא אותו, ואתה מאוד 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 מאמין בעסק שלך וחושב שהוא מתוכנן היטב, לך על זה. זאת אומרת שכל מי שעושה ככה, טועה. צריך לבוא עם תוכנית, לא עם פינגר קרוס, כאילו... ולין סטארט-אפ ומה שנקרא MVP, שזה אומר המונחים המוזרים האלה. כן. מה הם אומרים? אתה לא צריך מערכת מורכבת ואתה לא צריך שהכל יהיה מושלם. קח את המינימום של המינימום שאנשים יהיו מוכנים לשלם עליו. אם אתה מצליח לתת איזשהו פתרון שמישהו מוכן, מישהו מוכן לשלם עליו כסף, לך עם זה. ברור, אבל אתה מאמין בהם בשותפים? כאילו, היה לך שותפים שעשית את העסק? היו לי שותפים. שותפים זה דבר טוב. שותפים, הרבה פעמים, זה דבר טוב, כי הם יודעים לומר לך לא. הם יודעים לעצור אותך. הרבה פעמים יזמים, יש להם מין מחלה של לדהור קדימה בכל הכוח אחרי מה שמאמינים בו, בלי לבדוק
בלי לעשות מחקר שוק, בלי לעשות תוכנית עסקית מסודרת, בלי להתייעץ ובלי לעשות לין סטארט-אפ. עכשיו, מה זה הלין סטארט-אפ הזה שאני חוזר עליו? זה אם אתה יכול לבנות את המערכת הזאת בצורה חינמית, בלי שום השקעה, אפילו אם זה יהיה עשירית מהמערכת שאתה מתכנן, לך עם זה. זה מה שנקרא POC בעצם, Proof of Concept. Proof of Concept. לך תעשה את המינימום של המינימום. זה ההוכחה, בוא תנסו לעשות את זה בעלות הכי נמוכה, ודרך אגב, גם התכנות עסקית זה דבר שהוא מעולה, שהוא גם מאוד קשור למה שאתה אומר בעצם. בהחלט. לעשות מינימלי תוכיח את ההתכנות שלהם. אתה יודע, בגלל זה נגיד שאני הצלחתי את הקורס הדיגיטלי שלי, קודם כל אמרו לי, תעשה סקר בכלל, לבין אם אנשים רוצים לקנות את זה עוד לפני שהוא בכלל קיים. כאילו, תתחיל לראות אם אנשים רוצים להירשם, רוצים לקנות את זה באמת. הייתי אפילו לוקח את זה צעד אחד קדימה. לאנשים מאוד קל לומר בסקר, האם היית קונה את הקורס הדיגיטלי? כן. מה אכפת לי לומר כן? בוא תקנה. הרבה פעמים, בדיוק, כשאתה אומר לבעלם בוא תכניס את היד לכיס ותשלם, בעצם לא, אני לא עם הארנק, שכחתי את הארנק בבית. איך תוכח לו את הערך החברתי והערך הערכי, מה בעצם שווה לו שם? תמכור, והייתי אומר לך, תמכור גם בלי קורס דיגיטלי. תעשה פרסומת לקורס דיגיטלי שלא קיים, תעשה קמפיין שיווקי לקורס דיגיטלי שלא דיבור, קיים. רשימת דיבור, סליקה. הכל, אבל זה לא קיים. אל תשקיע שקל אחד בקורס, אל תיצור אותו. אבל תוכיח שאנשים מוכנים להכניס את הדקיס ולשלם. Okay. אם זה לא יקרה, אם אתה עושה את הדבר הזה, אנשים לא מוכנים לשלם. יש המון אנשים שמצלמים את קורסים דיגיטליים, והם לא עושים את הדברים האלה מראש, ואז הם לא מבינים למה הם לא מוכרים, מבין? יצא לדבר שם עם איזה מישהי שעושה הדרכות לבני נוער, והיא השקיעה כל כך הרבה, ורואים שהיא השקיעה כל כך הרבה בקורס שלה, והיא מוכרת אותו באיזה 1,500-2,000 שקלים, תכלס. אני לא יודע איך הגיע לתמחור הזה, זה נשמע לי מאוד יקר ולא משתלם, אז כשאמרתי לה, תני אותו בחינם. ל-100 משתמשים ראשונים, היא אמרה לי מה פתאום, למה אני אעשה את זה וזה, אמרתי לה, אבל למה שאנשים יקרו ממנו הוכחה חברתית? תראים בחינם, עזבי, תני אותו ל-10 אנשים ראשונים בחינם, תראים אם בכלל רוצים אותו. בדיוק. זה שאת מאמינה בזה... ולידציה. כן, אז כשהקמת את פרנק, לא עשית את זה? לא עשיתי מספיק. לא היה את המישהו הזה שיבוא, לא היה לי את המנטור, לא היה לי את היועץ. לא לך את הידע לקחת יועץ? יכול, אני אומר מלכה פה על חטא, ואני אומר, עשיתי 1,000 טעויות. אני רציתי שזה מושלם. כן. ניסיתי לבנות מערכת, לקחתי אנשי פיתוח, שילמתי משכורות עתק, כי רציתי מערכת מושלמת. וזה לא הדרך. זה לא הדרך. אתה לא צריך מערכת מושלמת. אתה צריך לפתור בעיה קטנה, ולראות שמישהו מוכן לשלם עליה. נכון. ואפילו את הבעיה הקטנה הזאת, אל תפתח. תמכור משהו שלא קיים. אם אתה רוצה לפתח משהו טכנולוגי, תמכור אותו בצורה ידנית, תחת מסווה טכנולוגי. מה זאת אומרת? אתה אומר שאתה יודע לפתח מערכת שתעשה ככה וכך וככה, תן לאנשים לשלם על המערכת הזאת ותעשה את זה בצורה ידנית. כן. תראה האם אנשים מוכנים לשלם על השירות. אל תרוץ לפיתוח, אל תרוץ לבזבז כסף, אל תרוץ, וזה היה הטעות הגדולה שלי. הבנו שערבויות אישיות, לעשות את הלין הזה, שאנחנו צריכים להוכיח קודם כל שיווק ומכירות, מה קרה לך הלאה? אוקיי, הגעת למצב שלקחת את ההלוואה שלך, המשכת לרוץ עם העסק. וגם זה נגמר. הכסף באיזשהו שלב נגמר. וכשאין כסף, העסק מתפרק. ואני התרסקתי לקרשים. תן לי קצת את התמונה של הדירוג של זה קרה. היה לך מיליון, הגעת לחצי מיליון אחרי זה מתוך השווי של זה, אמרת אוקיי, כאילו היית עוד אופטימי? לכל אורך הדרך הייתי אופטימי. לא ויתרתי, נלחמתי, ניסיתי להשיג השקעות, אבל... המרקטינג שלך לא עבד טוב, המוצר לא עבד טוב, היוזרים לא היה מספיק אינגייג'מנט איתם. מה לא עבד? מה לא עבד אחי? לקחת עוד הלוואה, אמרת אני מאמין, מה לא עבד? עלויות שיווק ועלויות פיתוח הן עלויות מאוד מאוד גדולות. נכון. כסף נעלם ברגע, תעשה אף שיהיה כסף נעלם. חבר'ה, שיכירו אתכם, צריך להוציא הרבה כסף. כאילו, מי שמאמין שהוא יכול לעשות עסק, צריך להבין שהוא צריך לשלם הרבה כסף על זה. לא להיכנס לסטארט-אפ בלי כסף, ברמה הזאת. זאת אומרת, אם אתה רוצה לבנות סטארט-אפ, אתה צריך שיהיה לך מספיק כסף כדי להאכיל את עצמך שנה וחצי, שנתיים.
אם אין לך כסף להכיל את עצמך שנה וחצי, שנתיים, שזה אומר, אתה לא מרוויח כסף ממשכורת. כן. אתה יושב בבית ועובד על העסק שלך בין שנה וחצי לשנתיים, אם אין לך את הכסף הזה להכיל את עצמך, אל תיכנס לזה. חבל על הזמן. הגעת לחצי מיליון, רבע מיליון, זה עמד להיגמר. הכסף עמד להיגמר. מה עבר לך בראש? מה עבר לך בראש מבחינת הימים שלך? לחץ, לא היה לי יום ולא היה לי לילה. בכיתי בלילות, הייתי בפחדים. למי היית מתפרק? לעצמי. וואו, זה עול מאוד כבד. אתה לבד. להיות יזם זה דבר מאוד מאוד בודד. מאוד בודד. שמע, זה היה התקופה הכי קשה בחיים שלי. החודשים האחרונים היו... לא היה לי תקופה כל כך קשה אי פעם. אני אגיד לך יותר מזה, אני... כי אתה רואה את הכל מתפרק. אתה רואה את המדרון. המדרון חלקלק, ואתה רואה בדיוק לאן אתה יכול... אתה הולך להגיע לחובות עצומים שאין לך איך לצאת. אין איך לצאת מזה. זה מה שאני ראיתי. אני ראיתי את עצמי עכשיו, מאיפה אני מביא מיליון שקל? יבואו למשפחה שלי, יבואו, אני פחדתי. יחשבו עליי. מה יחשבו עליי? אני כישלון? בשבילי זה היה נורא. תקופה נוראית, אני עדיין אוכל את עצמי. אבל חייבים לצאת מזה עכשיו. עכשיו, היה את המצב הזה, הגעת למסקנה שצריך לסגור את השלטר על הדבר הזה. האם אתה לוקח את זה בסופו של דבר למקום שאתה אומר שאתה... זה כישלון? זה לא כישלון? לא. מה אתה תופס מזה? אני אומר שמכל דבר רע אפשר להוציא משהו טוב. בהחלט. אני אישית חושב שהסיפור שלך שווה לספר אותו, ובגלל זה אני יושב איתך פה, כי אני חושב שמאמר הזה, אני אישית חושב שאתה צריך לעמוד ולהרצות על הדבר הזה לאנשים שצריכים להבין שהם פותחים עסק, מאיזה מקומות הם צריכים אשכרה להימנע. כי יש המון אנשים שחיים בסדר, אתה יודע, יש המון אנשים שאני מדבר איתם מהכיוון השיווקי, ואנחנו נכנסים בשיחות האישיות לפני שאני מתחיל איתם את הייעוץ שלהם והכל, על לדבר על העסק שלהם ועל ההתנהלות בעסק והכל, והם אומרים לי, וואו, לא חשבתי על זה. אתה יודע, אנשים לא נכנסים לסרט שהם אומרים, וואי, זה לא משנה בעצם מה אני עושה, זה משנה מה העלויות שאני צריך שיהיה לי, מה המרקטינג, מה החשיפה שלי ומה היכולת שכנוע שלי. בדיוק. גם יש את העניין של התנהלות פיננסית נכונה, וזה גם משהו שאני מלכה על עצמי שוב פעם, ואני אומר, התכנון הפיננסי שלי לא היה מספיק טוב. מה היית צריך, מי היה צריך להיות שם לידך היום בדיעבד, שהיית יכול להגיד לעצמך? מתי לתת את הברקס? בהלוואה? לפני ההלוואה היית צריך לבוא לתת הברקס? אני הייתי צריך לראות אורות אדומים עוד לפני. כמה שנים מהרגע שפתחת עד ההלוואה? שלוש שנים, ארבע שנים? משהו כזה. שלוש. זאת אומרת שכבר בשנה הראשונה היית צריך לעצור ולהגיד כאילו, אוקיי, זה לא עובד, שינוי כיוון או סגירה? תראה, בשנים הראשונות השוק היה איתנו. שוק האפליקציות השתנה. כשאני נכנסתי לתחום הזה, כל ילד היה מנכ״ל של חברה שפיתחה אפליקציה פה בתל אביב. תלך לבית קפה, כולם מנכ״לים, כולם מפתחים אפליקציות, זה הדבר החם, זה הבועה בשיח. כן. זה עתיד. ארבע שנים אחר כך, אף אחד לא מוריד אפליקציות. עכשיו, אני לא בא להאשים את השוק. אני לא התגמשתי מספיק מהר, אני לא שיניתי כיוון מספיק מהר. אני לא עמדתי עם היד על הדופק בזמן. אז אני... פה מאשים, האדם שהאשם זה אני. אני אשם. אני, השותפים, הייתי צריך להתעורר בזמן, אולי. הייתי צריך לראות את זה חזרה. אני פונה לכל מי שרואה את זה, ואם אתם HR'ים, אם אתם יזמים, אם אתם אנשים שמרצים, ואני אישית חושב שהסיפור של צביקה פה הוא משהו שיכול ללמד המון אנשים שהם יזמים, או אנשים שחושבים לפתוח עסק, או אנשים שיש להם עסק ולא הולך להם. ומה לעשות, אנחנו חיים בבועה שכולם חיים באינסטגרם, באסקפיזם הזה שאנחנו לא רוצים לדבר על זה שלא הולך לנו ורע לנו, ואני באמת חושב ששווה לשמוע אותו ושווה לו להרצות גם במקומות ולעמוד ולדבר על מה שהוא אומר פה ספציפית, כי יש לו המון מה להגיד בנושא, וזה יכול מאוד לקדם אנשים לקחת החלטות הרבה יותר נבונות בחיים. ואני באמת חושב שיש לו פה מהלימונים שלו לעשות לימונדה, והוא הרוויח את המקום הזה עכשיו לעמוד ולדבר על הדברים האלה. תשמע,
באנגלית יש ביטוי rock bottom. זה אומר שאתה מגיע לסלע האם. יותר נמוך מזה אי אפשר להגיע. אני הגעתי למקום הזה. הסיטואציה שבה הייתי הייתה כל כך נוראית, אני קשה לי לתאר לך את הלילות, את הפחדים, את הטלפונים מאוחדים ואיומים שקיבלתי. אני הייתי ברוק בה. ובתחס בינינו אתה הכי, כאילו, זה לא שאתה בן אדם גנב, זה לא שאתה לא, בן אדם עם חלום, אני באמת ניסיתי. שבא עם חלום, ופתאום אתה מוצא את עצמך נרדף על ידי כל, כך הרבה גורמים, ואני חושב שהתפיסה משתנה עוד מילדות, התפיסה שלנו צריכה להשתנות מילדות מהרגע שאנחנו בכלל גודלים ומתחילים ללמוד בבית ספר, לא מלמדים אותנו על כסף. לא. מלמדים אותם כל כך הרבה תכנים לא רלוונטיים וכל כך הרבה שעות על גבי שעות ושיעורים שהם לא יעזרו לנו בחיים, אבל בדברים החשובים באמת, התנהלות פיננסית, שזה הבייסיק של הבייסיק, מה נכנס, מה יוצא ומה נשאר לי. כן. לא דיברו איתי בבית ספר, לא דיברו איתי באוניברסיטה העברית בתואר שני במנהל עסקים, לא דיברו איתי על זה מספיק. דברים לך על הרבה חלומות והרבה תיאורטיקה, אבל כשזה מגיע לפרקטיקה, סטטיסטיקה ומיקרו ומקרו והמון דברים שאני גדלתי מורים, אני גדלתי מורים עצמאים, אז אני כבר בגיל 17 היה לי את היכולת הנפשית לקום ולהגיד אני עוזב את הבית ואני עובר לגור באילת, ופתאום פתחתי עסק, אתה יודע, וטסתי לחול ועשיתי כל מיני דברים וחזרתי ופתחתי עוד עסק של עיצוב גרפי והגעתי לעבוד בערוץ 2 בכל מקומות. ו לפני כמה חודשים דיברתי עם חבר שפתח עסק והורים שלהם שכירים, ויצאנו לדבר על הנושא הזה, והבנו שמי שלא נולד להורים עצמאים הוא לא באמת מבין, הוא חושב שתואר וללכת לעבוד עד שהוא ירקב. אז הדבר הכי חשוב שאני רוצה שהצופים שלנו ייקחו מהסיפור הזה, זה שכל עסק שהם רוצים לפתוח, וזה לא משנה אם זה דוכן גלידה או סטארט-אפ הבא שיתחרה בפייסבוק, הם צריכים להבין שאם אתה לא אוכל, ובוא נגיד את האמת, חרה, בשנתיים הראשונות, לא לוקח משכורות, אתה חייב להוציא הרבה כסף על שיווק, אל תכנסו לזה. פשוט אל תכנסו לזה. אל תנסו לחשוב שיש כסף קל. זה לא קיים בשום מקום. זה לא קיים. העולם פשוט נהיה הרבה יותר טכנולוגי, יותר חכם, וכל מה שאנחנו חושבים שאנחנו יותר חכמים מהם, אז כמו שאתה אומר, תוכנית עסקית, כסף לשיווק, היכולת לקלקל את עצמך בשנתיים הראשונות ולדעת שאתה you're gonna eat shit ולדעת שאתה צריך לעבוד לפחות את ה-15 שעות ביום כדי שהדבר הזה יעבוד. זה משוגע. אם אתה לא מוכן לזה נפשית, לעבודה קשה, סיזיפית, מאתגרת, עליות וירידות, רכבת הרים אחד גדול, אחת גדולה, אל תיכנס לזה. אם אין לך את ההתמדה, את היכולת לשים לעצמך מטרה, ולא משנה מה עומד לך בדרך. יש לי תוכנית, אני עומד לפי התוכנית. אני נכנס בקיר גם אם צריך. כן. אם אתה לא כזה, לך תשחרר. אנחנו, בוא נגיד ככה, אני אישית רוצה שאנשים יפסיקו להגיד יהיה טוב או בעזרת השם. אני רוצה שהם יתחילו להגיד, יש לי תוכנית עסקית ואני יודע איך אני אמור לפעול מחר שאני קם ואני לא יורץ סתם קפצונים. זה התכנון, ולא רק זה התכנון. מה קורה when shit happens? האם אני מוכן, האם יש לי פלן בי? אם דברים לא הולכים כמו שתכננתי, מה אני עושה? לקחת החלטות שונות וגם לדעת להתמודד איתן בחוכמה. אם אין לך תשובה למה יקרה אם זה לא ילך, צפוי לך דרך לא קלה, כי דברים לא ילכו כמו שתכננת, כי זה השוק. כן. כי השוק משתנה. השוק זה השוק, אחי. השוק זה השוק. כי יש לו החלטות משלו. מי שלא שומע אותו, מי שלא שומע אותו מפסיד. בדיוק. אתה תהיה חייב להתגמש. אני התחלתי בתור צלם, ואיכשהו הגעתי בכלל למצב שאני מוטיבייטור קואוצ'ר לעסקים ובשיווק, ויש לי את הסטודיו שלי שעובד, אז כאילו... צביקה, תודה רבה לך על השיחה הזאת. אני מקווה שאתם האנשים שם שיושבים בבית לוקחים מהסיפור הזה את הדברים הנכונים ללב שלכם. אנחנו מאוד נשמח לדעת, ותגיבו לנו בתגובות. מי שנשאר אותנו פה עד הסוף, זה כנראה באמת עניין אותו. אז אם יש לכם שאלות לצביקה, אני אשים גם את הלינק לפרופיל שלו. אולי הוא יוכל לייעץ לכם ולעזור לכם בעוד דברים מסביב. בשמחה. ולתת לכם עוד תשובות, אז תודה רבה לכם. תודה רבה, צביקה. בשמחה. אתם שואלים שאלות, ואני עונה לכם.